היי דניאל יעקב, מה שלומך? מה תעשה? אתה מושך לדניאל ליואלי את המשחקים שלו? איפה יואלי? הנה הוא המשהו הזה, הוא חמוד כזה. כן מימי, היי ביבוני, היי קטנטוני, היי מימי במבן, מה אתה מנסה לעשות? אתה רוצה להתהפך לנו? כן, מימי במבו. פספס, מה תאכל פספס? תביא לי יואלי נשיקה ליואלי. פספס. היי, שתי קטנים שלי. היי. תביא לי יואלי נשיקה, פספס. תביא לי יואלי נשיקה. לא, אתה עסוק עכשיו, אתה אוכל. נגמר לי הסיריאל. רוצה עוד פספס? תניה לי יעקב, רוצה עוד? עוד? אתה רוצה עוד? כן? עוד? כבר אם אתה תביא לך עוד. תביא לי יואלי נשיקה. פספס. אתה לא יודע על נשיקה? הקטן הזה, אני משהו. כן, אני פרח קטן. אני יעקב, די. אני פרח.